אני לא יודעת מה יהיה מחר. אני לא יודעת לאן אני חוזרת. אני לא יודעת לאן אני חוזרת. זה מה שעובר לי כל הזמן בראש. קשה, קשה. עכשיו, הבית הרוס. נפל לי פגיעה ישירה בתוך הבית של ההורים. אלפי תושבים מהדרום ומהעיר שלי במיוחד, שאני מכירה יותר, שאין לנו לאן לחזור. רוב היישוב שלנו התפנה. יש מחבלים עדיין מסתובבים. אני מפחדת לחזור לשם. למה? כי אני מפחדת שיבוא מחבל או שיפגע טיל בבית שלנו. אני לא רוצה לחזור הביתה עד שכל הסיוט הזה ייגמר.